שכפול שלט פעמון ברכב מזדה. בואו נראה מה אנחנו עושים פה. מגיעים לרכב, דורכים, מנטרלים. יש לנו פה מנורה של ה-LED. לוקחים את המפתח, פותחים סוויץ', סוגרים סוויץ', פותחים סוויץ'. לוחצים על שלט ראשון בכפתור העליון עד שהמנורה נדלקת. פה. המנורה אמורה להידלק. אם היא לא נדלקה, מנסים את זה בכפתור התחתון. המנורה הזאת היא מנורת אישור. לא הצלחנו, אנחנו מנסים עוד פעם. דורכים ומנטרלים. לוקחים מפתח, פתח, סגור, פתח. ומנסים להכניס רק את השלט החדש, או עוד פעם, שלט ראשון, נדלקה מנורה, שלט שני, המערכת נכנסה לפעולה. סגרנו סוויץ', זה השלט תואם פעמון, זה השלט פעמון. עכשיו שתי השלטים מקודדים לרכב. סגירה ונטרול, סגירה ונטרול. זה היה שכפול שלט פעמון במאזדה בצורה פשוטה עם LED ברכב.